לפעמים אנחנו רואים במדרש, עשיו ויעקב, פרשת שבוע, חלקו את העולמות. כתוב במדרש, יעקב לקח עולם הבא. עשיו עולם הזה. אתה אומר, חיים, אז איך יהיה לנו עולם הזה? לא הבנת את המדרש, גבר. עשיו ויעקב חלקו את העולמות. יעקב בחר בעולם הבא. עשיו בעולם הזה. עכשיו למה הדבר דומה? אומר המדרש בתנחומה, שהיה איזה בן אדם אחד, איזה תלמיד חכם אחד, שאבא שלו היה שיקור. חולה על יין, חולה על וודקות, חולה על סוטולים. כל היום היה מרביץ, והיה נכנס בכל מיני מקומות, עושה לו פדיחות של החיים. והבן לא ידע מה לעשות עם האבא הזה. הוא עושה לי פדיחות בכל העיר. כל פעם הוא מתקשר לנו, שמע, אבא שלך זרוק. שם על יד קינמון על הרצפה עם ארבע בירות. בוא תיקח אותו. יומיים אחרי זה אבא שלך זרוק, איפה? בעינות ביטן. הוא עזר שם לכמה אנשים, זרקו לו כמה שקלים, קנה איזה ארבע בקבוקים, זרוק בחניה מאחורה. לא יודע מה לעשות. לקח את אבא שלו, שם אותו אצלו בבית, יומיים שלוש. יוצא החוצה לבוקר לבית כנסת, הוא רואה איזה שיקור אחד אחר, זרוק, מתחת איזה מזלף של איזה בניין, יורד עליו מים, מי שופכים מלמעלה, וילדים קטנים זורקים עליו, פסטוקים, עושים עליו ששה של גוגויים. אמר, אתה יודע מה אבא שלי עכשיו מפוקח? אני חייב להראות לו איך הוא נראה בסופול. חזר בבית, אמר אבא, בוא תראה מוסר, בוא. אתה עכשיו סחי, בוא תראה, בוא. הוציא אותו החוצה, אמר לו, תראה את המסכן ההוא שם. הוא מתקרב, רואה בן אדם זרוק. מים של המזלף יורדים עליו מלמעלה. וילדים קטנים זורקים עליו, קובבות, פסטוקים, והוא לא יכול להגיב לך. אבא ראה את זה, נגנב. אמר לו, מה? אבל לו, ככה אתה נראה, אבא. אבא אשר ירד לבן אדם הזה, העיר אותו. אמר לו, קום, קום, התעורר. אמר, תגיד לי, מאיפה קנית את הבקבוק יין הזה, שתית שזרק אותך ככה? אמר, תגיד לי, אבא, מה אתה רציני? אמר לו, מה אעשה בני, שאין לי גן עדן בעולם יותר מלהיות זרוק כך. זה מדרש תנחומה. זה לא סתם סיפור. עשיו, מי שהולך בדרך של עשיו, הוא בחר את מה שסיפרתי עכשיו. זה הגן עדן שלהם. סוטולים, סמים, קריסטל, בחורות, ניאוף, חוזר הבית, אשתו, הוא בגד בה, לא בגד בה, מתחים, בלגן, תקירות, עניינים, לקחה אשתו 40 כדורים, מוציא אותה מזה, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, בוגד בשוב. זה החיים שלהם. יש לי עדיין חברים, במרכאות, מהעבר, בני גילי, שהם זרוקים שם עדיין בסירחון. זה התגרש 3 פעמים, הוא התגרש 5 פעמים, זה התגרש פעמיים ונסו ל4 נשים, אתה לא יכול להבין איך זה קורה. אלה התגרש פעמים ונסו ל4 נשים, לך תבין. עשיו בחר את העולם הזה כגן עדן, את מה? את הסמים, את הסוטולים, את הניאוף, את המכות, את הכבוד, איזה הוא בחר? יעקב בחר את העולם הבא! זה לא אומר שאסור לו ליהנות מהעולם הזה, למה לא נהנה אני? בוא תראה שאני יושב ואוכל בשר. שותי יין. שותי יין של 200 שקל על השולחן. ובשר שאתה לא יכול לאכול, אני אוכל. אני נהיה יותר ממך, גב. אם אני אקנה אותו ויש לי כסף, אני אקנה הכי טוב שיש. למה לא? אני נהנה יותר ממך, אבל אצלי, העולם הזה, זה לא הענה. אצלי הענה זה התורה. זה הקדושה. זה הזיכוי הרבים. זה הקרבה לאלוקים. זה המסירות נפש. זה הקיטוט העיניים על התורה. זה הדבקות בצדיק. זה הרדיפה אחר האמת. על הדרך, יש לי גם את העולם הזה יותר טוב משלך. זה יעקב. מה זה יעקב? בחר את העולם הבא. את האור, את התורה, את הקודש, את האמת, את המסירות נפש. אבל אולי יותר עשיר מעשיו. ראיה. פרשה הבאה נראה את זה שהם נפגשים. עשיו מרים את הראש, כולל את אח שלו יעקב. אומר לו, מה זה? מה זה כל הרכוש הזה? מה זה כל המחנה הזה? הוא נגנב. בוא נה, יש לך 4 נשים, צדיקות יפות, 12 ילדים, גמלים יותר ממני, עזים, תיישים, עיירים יותר ממני, בדים, זהב, כסף, כתוב במדרש, שהיה לו חמורים ליעקב, מלאים תיבות עם מרגליות, הוא לא יודע איפה לשים את זה. מאות חמורים כאלו. עשיו רואה זה נגנב. אומר לו, מה זה? יעקב אבינו קם, מסתכל, אומר לו, אחי, למה? בן ישחי אומר שהוא חימס עליו. בן ישחי כותב את זה. מביא ראי מהפסוק. כתוב שם, מה זה ההי הזאת הידיעה? אומר הבן ישחי, העין הרע של עשיו, במקום יעקב אמר לו, חמסה גבר, תירגע. חמש. אמר לו מה? אמר לו מה? אתה יודע מה ההבדל בינינו?
אני לא כמוך, אני רדפתי כל החיים אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי הישיבות, אחרי התורה, אחרי האמת, אחרי החסד. ולבינתיים האלוקים הביא לי את כל העולם הזה. אתה היה מסכן, כל החיים רדפת אחרי ארואן, אחרי בחורות, אחרי מועדונים, אחרי סמים, וגם את זה לא קיבלת. יש לנו הכל צדיקים לבני יעקב. רק השאלה איפה המחשבה, איפה הראש נמצא, מה הכיוון? על איזה כיוון אתה הולך? איזה כיוון אתה רוצה להיות? מה הדרך? דרך סלולה זה רק דרך של תורה. אין משהו אחר, לא נשאר כלום.